מצוין. אז שלום לכולם, אני טל זלצר. אני ה-CTO והמייסדת השותפה של חברת פיטולון, שמייצרת צבעי מאכל טבעיים בטכנולוגיות שאינן תלויות בחקלאות. אתם תשמעו על זה, אין לך מה לדאוג. אבל לפני זה אני רוצה לספר למה אני בכלל כאן ולמה רותי הזמינה אותי. הסיבה שהזמינה אותי זה כי אני גם בוגרת הטכניון. אני בוגרת הפקולטה להנדסת ביוטכנולוגיה ומזון. אני הגעתי לטכניון כבר אחרי שני תארים באוניברסיטת חיפה. אני בכלל ביולוגית ומיקרוביולוגית, ובשנת 2012 התחלתי את הטכניון בפקולטה במעבדה של פרופסור יובל שום, מהסיבה היחידה שאני פשוט למדתי בצורה תיאורטית על מיקרוביולוגיה ועל פרמנטציה ועל שימוש בחיידקים ושמרים בתעשייה, ואפילו לפני שידעתי איך זה מרגיש בידיים, התאהבתי בזה. ואני ראיתי שבשנה האחרונה, או לפחות לאחרונה, הפקולטה שינתה את ה... אתם רואים גם את האכבר שלי? רואים את האכבר שלי על המסך? כן, רואים את האכבר. מעולה. אז ראיתי שהפקולטה להנדסת ביוטכנולוגיה שינתה את, את הסמל שלה לדבר המאוד יפה הזה, שהפקולטה מביוטכנולוגיה מ-0 ועד אינסוף, עם תמונה של DNA, עם ציור של DNA, וזה לא סתם כך, והסמל החדש של הפקולטה מאוד גם מתחבר למה שאני עושה היום בעבודה. אז את החמש שנים שאני ביליתי בטכניון, עשיתי במעבדה, ביליתי במעבדה של פרופסור שום, מורי ורבי בתחום הפרמנטציה, ועם דוקטור סמדר שולמי, ואני רוצה לנצל את הבמה הזאת ולהגיד שהטכניון היה בשבילי בית נפלא, למדתי בו הרבה, ובואו נתחיל. אז כמו שכבר אמרתי, כשאני הגעתי לטכניון, אז אני בכלל הגעתי מעולמות הביולוגיה. ועולמות הביולוגיה והמדע, זה המון מדע בסיסי, ואנחנו כל כך ככה חושבים על עצמנו, שאנחנו עושים דברים נורא מתוחכמים בתחום הביולוגי, ומה זה בכלל הנדסת מזון. ומאוד חשוב לי להתחיל את ההרצאה בלאשר קו ולהבין שהנדסת מזון ובכלל תעשיית המזון הוא אחד התחומים הכי מולטי-דיסציפלינריים, הכי הנדסיים, והכי מתוחכמים שקיימים לדעתי בכלל, באופן כללי. אז אם ניקח לדוגמה, מצד שמאל אתם רואים מוצר שאני מניחה שכולנו נתקלנו במהלך החיים, שרגון גומי גם. שרגון גומי גם זה איזשהו שרבט מעורב בין, שמערב שרבט פטל עם שרבט, עם שרבט לימון, ויש בפנים כל מיני סוכרים. עכשיו, מה זה המוצר הזה בכלל? זה מוצר שצריך להיות קר, להישאר קר. עכשיו, המוצר הזה, מהרגע שהוא יוצא מהמפעל, הוא עובר שינוע. בשינוע הזה, הוא עובר כל מיני שינויים בטמפרטורה. זה אומר שכשמתכננים אותו, צריכים לתכנן אותו בכזאת צורה, ככה שהצבעים יוכלו לעמוד באותם שינויים בטמפרטורה, ככה שהמרקמים לא ישתנו כתוצאה מהפשרות וקירורים. אתם יודעים, בארץ ישראל, בטמפרטורה שמשנים גלידות, זה יכול להיות מינוס 15 מעלות, המינוס 15 אלה יכולים לעלות גם לפעמים לקרוב ל-0 מעלות. יש כאן תהליך ייצור שהוא מאוד מתוחכם. יש לנו איזשהו חומר שצריך לעבור בתוך צנרת. החומר צריך להתנהג בצורה כזאת שהצנרת לא תיתקע, שהאריזה תהיה מהירה, שיהיה אפשר לקחת אחר כך את האריזות האלה ולאטום אותם כמו שצריך. הקרטיבים האלה, הגלידות האלה צריכות לעמוד בזמן מדף של שנה. זמן מדף של שנה בשביל אוכל או רכיבי מזון זה הרבה מאוד זמן. עכשיו, מה צריך לעמוד במשך שנה? בדיוק כמו שדיברנו קודם, גם המרקמים, גם הצבעים, גם האיכות של המוצר, וכאן מעורבות המון טכנולוגיות. אם אלה טכנולוגיות של כימיה, כימיה של מזון, הנדסת תהליך, טכנולוגיות פיסטור, ככה שהגלידות האלה גם לא התקלקלו ולא ישנו את הטעמים שלהם. בשורה התחתונה, בתוך תעשיית המזון, יש לא מעט טכנולוגיות וגם הרבה מדע. עכשיו, בתוך התעשייה עצמה, אני אתחיל ולהתייחס לתחום שנקרא פרמנטציה. פרמנטציה היא כנראה אחד מתחומי המדע שקשורים לביולוגיה, היחידים שאנחנו באמת נתקלים בהם כמעט כל יום. ובעצם אני לא חושבת שיש בן אדם אחד בעולם שלא צורך מוצר פרמנטציה, לפחות אחד ביום. מהי בכלל פרמנטציה? בואו נתחיל מהבסיס. פרמנטציה היא כאשר מיקרואורגניזמים, לדוגמה חיידקים, שמרים ופטריות,
צורכים איזשהו מקור מזון, המקור מזון הזה יכול להיות סוכר, ואז הם משתמשים בו. עכשיו, מה הם עושים איתו? בדיוק מה שאנחנו עושים איתו כשאנחנו מקבלים אוכל. אנחנו משתמשים בו כדי לגדול. הגדילה שלנו היא לא כמו הגדילה של מיקרואורגניזמים, אנחנו צריכים לתחזק מערכות של גוף, אנחנו צריכים לשמור על הגוף שלנו. גידול במיקרואורגניזמים זה גידול שהוא גידול מספרי. זאת אומרת, בעזרת הסוכר, אז שמר אחד יהפוך לשני שמרים שיהפכו לארבע, וכן הלאה וכן הלאה. חלק מאותו תהליך טבעי, תהליך הפרמנטציה, תהליך ההתססה הטבעי, מלווה ביצירה של חומרים נוספים, חומרים שאנחנו קוראים להם מטאבוליטים שניוניים, לדוגמת אלכוהול, גזים מסוימים, כמו פחמן דו-חמצני, CO2, כל מיני חומצות אורגניות, כמו חומצה אסקורבית, לדוגמה, שהיא ויטמין C, חומצה ציטרית, חומצת לימון, ועוד כל מיני חומרים שהם בעצם חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. עכשיו, כאשר איזשהו מיקרואורגניזם פוגש את אותו מקור מזון, הוא יודע להשתמש בסוכרים שבו כדי לגדול, ובתמורה, הוא בעצם לוקח את כל תוצרי הפרמנטציה שלו, את אותם מטאבוליטים שניוניים, מכניס אותם לתוך האוכל, וככה הוא משנה אותו. פרמנטציות בעצם מלוות אותנו המון שנים, אפילו אלפי שנים, וניתן לתארך תהליכי פרמנטציה לתקופה מאוד קרובה לתקופה של ראשית החקלאות, כ-10,000 או 11,000 שנים. יש לפניכם כמה פרמנטציות שהן מאוד מאוד פופולריות, לדוגמה פרמנטציה של פולי סויה ליצירת רוטב סויה. הרוטב הסויה בעצם מקבל את החמיצות שבו, את הארומות שלו, מאותם מיקרואורגניזמים שיודעים לקחת את הפולים, ובתוך מים הם שוכבים בתוך מים, ואז בתוך מים הם צורכים את אותם פולי סויה, לפחות חלק מהם, הם צורכים אותו כמקור מזון, ועל הדרך הם משנים את אותם פולים ונותנים להם את הטעמים של הסויה שאנחנו מכירים. לכן יש כזה הבדל בין טעם של סויה וטעם של רוטב סויה. זה בעצם המיקרואורגניזמים שנותנים לו את הטעמים. כמובן תוצרי התססה של חלב, גבינות, יוגורטים, יין, תוצר התססה של ענבים, משמרים. פולי קקאו גם עוברים תהליך של פרמנטציה לפני שהם הופכים להיות השוקולד שאנחנו מכירים. הפולים אחרי שמוצאים אותם מתוך הפרי שלהם, פורסים אותם על האדמה ונותנים פשוט לחיידקים באוויר בלי תוספת של מים בכלל לשנות את הטעמים ולפתוח את הטעם. אותו דבר נכון גם לפולי קפה, ולמטה מסורת עתיקה שתפסה שוב פעם תאוצה בשנים האחרונות, מחמצות, בעצם הלחמים הראשונים היו מחמצות של שיפון, והלחמים הראשונים היו תוצר מחמצת. ואותם אפשר לתארך כבר לפני אלפים רבים של שנים. אז פרמנטציה היא בעצם תהליך טבעי אשר משמר את המזון ומשנה את הטעמים שלו ונותן לו טעמים נוספים. עכשיו, במהלך המאה ה-20, בעצם תעשיית המזון הפכה להיות סוג של מומחית בלגדל מיקרואורגניזמים לצורך פרמנטציה. לדוגמה, אנחנו יודעים היום לגדל בצורה מאוד זולה, מאוד יעילה, מאוד מדויקת, את החיידקים שאנחנו צריכים כדי לייצר את היוגורט המושלם. זאת אומרת, יש מפעלים יהודיים שיש שם מיכלי ענק בנפח של מאות אלפי ליטרים, שאנחנו יודעים לגדל בהם רק את החיידקים שאחר כך נשלחים בצורה סטרילית ומבוקרת למפעלי מזון גדולים, שם הם מעורבבים עם תוצרת החלב ליצירת היוגורטים והגבינות שאנחנו מכירים. כמובן שגם שמרים הם האורגניזמים כמעט, אני חושבת שכיום הם עדיין האורגניזמים המוצסים ביותר בעולם, כמובן המפורסמים ביותר מתעשיית היין ומתעשיית הבירה. אותם שמרים גם מגודלים לתעשיית האפייה הביתית, מי מאיתנו לא רכש שמרים יבשים. ובעצם היכולת שלנו לגדל חלק מאותם מיקרואורגניזמים כל כך טוב, גרמה להם להיות מאוד פופולריים. מה זאת אומרת פופולריים? אנחנו יודעים שגם אם נצרוך כל יום תוצרי פרמנטציה, מקבוצה מאוד מסוימת של אורגניזמים שהם בטוחים לשימוש, לתועלתנו, לא יקרה לנו שום דבר, להפך, הם רק יועילו לבריאות שלנו. הרבה שנים כבר יודעים שתוצרי פרמנטציה של שמרים יכולים לתת לנו ולהשלים לנו כל מיני חומצות אמינו מיוחדות, שאנחנו לא יכולים לקבל ממקורות אחרים. ובעצם תעשיית המזון הפכה להיות
נתמכת גם באותם מיקרואורגניזם שעושים פרמנטציה. עד כדי כך שבשנים האחרונות התעשייה הזו הגיעה למימדי ענק, תעשיית הפרמנטציה העולמית, למטרות אוכל כמובן, נתח השוק שלה או נפח השוק שלה הוא 24 מיליארד דולר ב-2018. הרוב של אותו כסף הולך בכלל לתעשיית האלכוהול, אבל חלק בלתי נפרד מאותו נתח שוק מוקדש ליצירה של בכלל חומרים שאנחנו לא רואים בעיניים. זאת אומרת, עוצרי פרמנטציה שלא מגיעים אלינו, אלא שחברות המזון משתמשות בהם כדי לייצר את האוכל שלנו בצורה טובה ויעילה יותר. לדוגמה, אנזימים לתעשיית המזון, אנזימים אשר יכולים לקחת, אנזימים חלבונים שיש להם פעילות מסוימת, שמסוגלים לקחת חלב ולהפוך אותו לגבינה. חומצות כמו חומצה סקורבית, ויטמין C, שהיא אנטי-אוקסידנט והיא משמרת גם בתעשיית המזון. ויטמינים, ויטמינים מסוג B, גם נוצרים על ידי פרמנטציה ועוד מוצרי מזון נוספים, ואפשר לראות כאן חלק מהרשימה של אותם מוצרים. תעשיית הפרמנטציה היא בעצם לא תעשייה שמייצרת חומרים אשר כל אחד יכול לעשות. זאת אומרת, זו עדיין תעשיית המזון. תעשיית המזון היא נתונה לרגולציה שיחסית כבדה ובצדק. גופים כמו FDA בארצות הברית וה-FSA באירופה בעצם מפקחים שחומרים שנכנסים לאוכל שלנו גם יהיו בטוחים בשבילנו. הרגולציה הזו היא חשובה מאוד. מוצרי מזון הם חומרים שהם נגישים לכולם. לא צריך מרשם בשבילם, לא צריך להיכנס לבית מרקחת. לכן חשוב מאוד שהאוכל שיהיה על המדף שלנו גם יהיה אוכל בטוח. ולכן ה-FDA בעצם בוחן את אותם מיקרואורגניזמים, שמרים, חיידקים, פטריות, שבעזרת פרמנטציה מייצרות את אותם רכבים לתעשיית המזון, והיא נותנת להם גם גושפנקה של איכות. ואנחנו בהחלט רואים, ואנחנו בהחלט רואים בשנים האחרונות, שה-FDA דוחף כדי לתת אישורים לאותם תוצרי פרמנטציה. כאן אפשר לראות עוד כמה דוגמאות. אבל אני לא כאן רק כדי לדבר על תעשיית המזון, ולא רק כדי לדבר על פרמנטציה בתעשיית המזון, אלא יש בעצם לפרמנטציה נדבך נוסף, נדבך שנחקר במשך הרבה מאוד שנים, אבל הוא התחיל לבוא לידי ביטוי רק בשנים האחרונות, במסיבה טובה. ואני רוצה לדבר עכשיו לכמה דקות על פרמנטציה בעידן הגנומי. אני התחלתי את לימודי התואר הראשון שלי בשנת 2005, בשנת 2008 התחלתי תואר שני, ב-2012 התחלתי את הדוקטורט וסיימתי אותו בשנת 2016, פחות או יותר, ואני יכולה לומר לכם שבעשור הזה, בעשור שאני למדתי בו את הלימודים הגבוהים שלי, העולם השתנה. הוא השתנה מבחינה טכנולוגית. בעצם הקדמה, כשאני אומרת קדמה, אני מדברת על קדמה בכל הרבדים הטכנולוגיים. בסמיקונדקטורס, בכוח מחשוב, בטכנולוגיית ענן, הביאה ליצירה או להנגשה של כלים מדעיים שלא היו מונגשים לפני למדענים עלי אדמות. שלושת הטכנולוגיות שבעצם בעיניי הביאו לפריצת הדרך הגדולה ביותר בתחום שלי של ביוטכנולוגיה וגם בעקיפין אחר כך בהנדסת מזון, הן שלושת הטכנולוגיות האלה, ואני אתייחס לכל אחת. הראשונה היא סינתזת DNA. DNA, חומר גנטי, הוא בעצם קוד שכל גוף חי יודע לקרוא, ולתרגם אותו ליחידות פעילות. יחידות פעילות זה חלבונים. משהו שהוא מדיד, זה בדרך כלל איזשהו מוצר שהוא מדיד, שהוא יכול למדוד, שאנחנו יכולים למדוד. בשנת 2010 בעצם הייתה נקודת זמן קריטית, כי בשנה הזאת התחלנו לראות נגישות מאוד גבוהה ליכולת שלנו לתכנן DNA, ולהזמין אותו בצורה סינתטית מאיזושהי חברה חיצונית. לדוגמה, אני בתואר השני שלי עסקתי הרבה במיקרואורגניזמים סביבתיים, והייתי מקבלת כל מיני
רעיונות לגבי אנזימים שהייתי יכולה לבדוק מחיידקים שמצאתי בסביבה. אבל מה? לא הצלחתי לבודד את אותם חיידקים במעבדה שלי, ולא הייתה לי שום נגישות ליכולת הזאת בעצם שלהם לייצר את התוצר שרציתי. בשנת 2010 פתאום התחילה לנו יכולת לעשות את הדברים האלה. יכולנו לראות גנים בסביבה, לשלוף אותם, לבקש מחברות חיצוניות פשוט לסנטז לנו את הקוד, וזה נתן לנו את היכולת לבדוק את האיכות של, של, של האנזימים האלה, של החומרים האלה במעבדה. עוד פעולה דרמטית שהתרחשה, היא בעצם היכולת שלנו לבצע כמות גדולה של ריצופים לאותו DNA. לדוגמה, אני בדוקטורט שלי עבדתי עם איזשהו חיידק, ואני רציתי לבדוק מתי החיידק הזה מפעיל גנים מסוימים. אז אני יכולתי לגדל אותו ולשלוח אותו לתהליך שנקרא ריצוף DNA או ריצוף RNA, שבו בעצם הייתי מקבלת את, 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 את איזושהי תמונה על כל הפעילות הגנטית של אותו חיידק, ולהשתמש במידע הזה. אותו דבר אפשר לעשות עם דוגמאות DNA שאנחנו מקבלים מהטבע. לדוגמה, אנחנו הולכים לגייזר, ואנחנו עושים אנזימים שעובדים בטמפרטורות גבוהות, כי טמפרטורות גבוהות הן מאוד מעניינות את התעשייה. אנחנו יכולים עכשיו בעצם לשלוף את כלל הגנים של כלל המיקרואורגניזמים שבכלל חיים בסביבה הזאת, לרצף אותם ולראות האם אנחנו יכולים להשתמש באותם אנזימים בתעשייה. אז יש לנו כאן בעצם שילוב של שני גורמים. יש לנו עיניים לראות, ויש לנו את הכוח בעצם לתכנן ולתכנת ולהוציא לפועל תוכניות. בשנת 2015, קיבלנו כוח אפילו גדול יותר, שנקרא, כפי שאני בטוחה שכולכם שמעתם על קריספר, בעצם מצאנו שיטה מאוד זולה ומאוד יעילה לבצע הנדסה גנטית ולתכנן מיקרואורגניזמים שבעצם יעשו את ה... ולהנדס אותם ככה שהם יעשו בשבילנו פעולות שהן לא טבעיות שלהם, שהן לא טבעיות בשבילם. מה זאת אומרת? אנחנו יכולים לגלות גנים בסביבה, גנים שמעניינים אותנו. לדוגמה, אנחנו יכולים לגלות איזה גנים בסלק גורמים לו לייצר את הצבע הכל כך יפה שלו. אנחנו יכולים לאתר גנים בווניל שגורמים לו לייצר את הטעמים שלו. אנחנו יכולים לראות כיצד אנחנו יכולים לעשות במעבדה את הטעמים המתוקים של הסטיביה. שהם בעצם מולקולות של מתוקות, אבל אין להם שום ערך קלורי. אנחנו, ברגע שאנחנו מאתרים את אותם גנים שמעניינים אותנו, אנחנו חייבים לבדוק אותם באיזושהי סביבה שהיא סביבה ביולוגית שיכולה לייצר אותם בשבילנו. אז בזכות השיטות הגנטיות האלה, אנחנו יכולים לקחת את אותם גנים, להכניס אותם ולהחדיר אותם לתוך ה-DNA של מיקרואורגניזם שהם בטוחים והם ידידותיים והם בטוחים לנו, כמו שמרים או חיידקים מסוימים, ואז לסרוק בעצם את אותם חיידקים שיודעים לא רק לעשות את הפעולה שאנחנו רוצים שהם יעשו, אלא גם לעשות את זה בשיטה שהיא מאוד מאוד יעילה. עכשיו, באופן הזה, במהלך השנים האחרונות, המדע בעצם הצליח לייצר במעבדה, בעזרת אותם מיקרואורגניזמים חיוביים, טובים ובטוחים לנו, עשרות ומאות מולקולות שנדרשות לתעשייה, ובדרך כלל היינו צריכים לחלץ אותם מתוך הצמחים, מתמציאות של צמחים. אלה ריאגנים שהם חשובים, שהם בעצם מהווים אבני בסיס ויסוד ללא מעט מוצרי מזון בתעשייה. עכשיו, לא רק שאנחנו גרמנו לאותם מיקרואורגניזמים לייצר אותם, אנחנו גם יודעים לעשות את זה ממש ממש טוב. הקדמה הטכנולוגית והקדמה המדעית הביאה אותנו למקום שאנחנו מסוגלים לייעל ולהפוך את התהליכים האלה לתהליכים כלכליים. וכאן יש רק כמה דוגמאות שמראות עלייה בייצור של חומרים
מתעשיית המזון, מבוטאים בשמרים או בחיידקים בתעשייה, וכמה אנחנו יכולים לגרום לאותם חיידקים ושמרים לייצר אותם בצורה יעילה וטובה יותר. כך שבעצם בעשור האחרון נבנתה תשתית למדע שנקרא Precision Fermentation, פרמנטציה מדויקת, ונתנה לנו את היכולת לתכנן ולהנדס בתי חרושת ביולוגיים מיקרוביאליים, אשר אותם אנחנו מגדלים בתוך אותם פרמנטורים תעשייתיים שאנחנו במשך שנים שכללנו, כדי לייצר לא רק את אותם מיקרואורגניזמים, אלא כדי לייצר רכיבים לתעשיית המזון. אותם מיקרואורגניזמים, גם נקראים Genetically Modified Organisms, או GMO, יש דיבייט לא פשוט בנוגע לשימוש במיקרואורגניזמים מהונדסים בתעשייה, אבל בדרך כלל אותם מיקרואורגניזמים בטוחים, ומניסיוני אני יכולה להגיד לכם שיש הרבה מאוד רגולציה בתחום. עכשיו, לא רק שברגע שהטכנולוגיה והמדע התחברו ביחד ליצירת בסיס למוצרים שקיימת להם איזושהי, שיש להם פוטנציאל כלכלי נרחב, בעצם כל קרנות ההון והכלכלה העולמית התייצבה מאחורי אותם חברות. ואנחנו יכולים לראות שבשנים האחרונות הצטברו השקעות של מיליארדים בחברות שעושות ביולוגיה סינתטית. ביולוגיה סינתטית היא בעצם ביולוגיה שנותנת לאותם מיקרואורגניזמים את התכונות ליוצר חומרים שנדרשים לתעשייה בעזרת פרמנטציה. כאשר השקעות בולטות בתחום בשנים האחרונות הם לא רק לחברות שמעברות חברות פלטפורמה, אלא הם גם לחברות מזון. ואחת הדוגמאות הטובות ביותר היא Impossible Foods. אז אני מניחה שאני לא אחדש שום דבר לאף אחד, בזה שאני אומר לכם שבשנים האחרונות הטרנד, אחד הטרנדים הגדולים ביותר בתעשיית המזון, הם אותם המבורגרים טבעוניים, מה שאנחנו מכירים דווקא מהבית הרבה מאוד שנים אחורה, בשם טיבול, אותם קציצות צמחוניות, רק שעכשיו הן טבעוניות. ובעצם שוק החלבונים האלטרנטיביים, זאת אומרת חלבונים שהם לא ממקור, שהם לא בשרים, שהם ממקור צמחי, התפרץ במהלך השנים האחרונות. כאשר שתי החברות הבולטות ביותר בעולם בתחום הזה, הם Beyond Meat ו-Impossible Food, שתיהן חברות אמריקאיות, כאשר ביניהן יש כמה הבדלים, אבל אני רוצה לדבר על הבדל אחד שהוא מרכזי. הוא הצבע. חלבון צמחי הוא לא בצבע של בשר, אין מה לעשות. יש הרבה דברים שאנחנו יכולים לעשות, אבל אנחנו לא יכולים להפוך את הסויה או את האפונה למשהו שהיא לא, וזה אדומה. וכאשר ואותם חברות בעצם מכוונות לצרכנים, שהם צרכנים שהם לאו דווקא צמחונים, הם צרכנים שאוכלים בשר, אבל הם רוצים להפחית, מפחיתנים, מה שקוראים לו בתחום. עכשיו, אותם מפחיתנים לא רוצים לאכול קציצה חיוורת, ומי בכלל רוצה לאכול קציצה חיוורת? אז אותם חברות גדולות, כשהם גלו, חשבו מה תהיה הדרך הטובה ביותר לתת לאותם קציצות את הצבע. אז כמובן, הצבע צריך להיות אדום, אבל לא רק שהצבע צריך להיות אדום, הוא צריך גם לשנות את הצבע שלו אחרי הבישול, כי הרי אנחנו לא רוצים לייצר איזושהי תחושה שאנחנו מבשלים את אותה קציצה טבעונית, אבל היא בעצם נשארת אדומה. זה נותן איזשהו מראה שהוא מאוד מלאכותי, והוא לא נכון למוצר. אז Beyond Meat מצד שמאל, בחרו לצבוע את הבשר שלהם בתמצית סלק. תמצית סלק זה בעצם סלק קטוש, שעובר עוד כל מיני תהליכים תעשייתיים, עד לקבלת תרכיז. לעומת זאת, חברת Impossible Food בחרה ברעיון שהוא אחר לגמרי והוא גם מהפכני. לסויה יש חלבון. חלבון שהוא מאוד דומה להמוגלובין שלנו. זאת אומרת, יש בו ברזל, הוא בצבע אדום, אבל הוא לא ממקור אנושי, הוא לא ממקור של בעל חיים, הוא ממקור צמחי. ומה שאימפוסיבל עשו, הם לקחו את אותו חלבון ולמדו לגדל אותו ממש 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 טוב, בשמרים שקוראים להם פיצ'יה פסטוריס, של השמרים שאנחנו משתמשים בהם המון המון בתעשייה. וכאן הם בעצם עלו על איזשהו רעיון
שהוא פורץ דרך. הם לקחו חלבון, חלבון, הציסו אותו בעזרת שמרים, שזו טכנולוגיה שהייתה ידועה, אבל השתמשו בו כדי לתת טעם וצבע למוצר שהוא אחר לחלוטין. ואז הם שילבו בעצם שתי טכנולוגיות, טכנולוגיה של יצירת המבורגר עם מראה בשרי, עם טעם בשרי, מצמחים, המבורגר טבעוני, תוך שימוש בחלבונים מצמחים שיכולים לתת את הטעמים ואת הריחות של הבשר. מבחינת התעשייה זה היה וואו. עכשיו, זה גם היה לא פשוט בשבילם להעביר את זה דרך ה-FDA. הם עברו לפחות 3 או 4 שנים לא פשוטות כדי להוכיח שהמוצר שלהם כמוצר פרמנטציה, שכל המטרה שלו הוא להיות, צבע, והם לא רצו להיות חלילה צבע מלאכותי, כי אף אחד לא רוצה להיות צבע מלאכותי. והם בעצם הצליחו לייצר איזשהו בז מאוד גדול סביב תעשיית הפרמנטציה, אבל מכיוון אחר, זאת אומרת, ייצור רכיבי מזון חדשניים באמצעות פרמנטציה. זה הביא המון המון כסף בשוק, ויש כאן 3 דוגמאות של חברות שהצליחו לגייס מיליונים מיליונים רבים רק בשנת 2020. Impossible Food גייסו $200 מיליון רק השנה. עוד חברה שקוראים לה Nature's Find, שבעצם מייצרים חלבון מפטריה, אבל גם בעזרת פרמנטציה לתעשיית הבשר החילופי, $45 מיליון. ועוד חברה מאוד מעניינת שקוראים לה Perfect Day. Perfect Day היא חברה שבעצם ממנפת את הטכנולוגיות של יצירת חלבונים בעזרת שמרים, כדי לייצר חלבונים שבדרך כלל נמצאים בתוך חלב פרה. ומה שהם מנסים לעשות זה מוצר שנקרא Fermented Milk. זאת אומרת, איזשהו מוצר שיכיל את חלבוני החלב, זאת אומרת, שיהיה לו את הצבע הלבן, שיהיה לו את המרקם החלבי, אבל שהמקור שלו הוא לא יהיה מפרה, ושיהיה ניתן גם לקחת אותו ולאבד אותו בצורה שאנחנו מאבדים את אותו חלב פרה. זאת אומרת, להפוך אותו לגבינה, להפוך אותו לגבינה קשה, להפוך אותו לגלידה, כל מיני תהליכים שמאוד קשה לעשות עם חלבוני סויה או חלבונים אחרים, ואנחנו יודעים לעשות אותם עם חלב פרה מאוד מאוד טוב. אז פרפקט דיי גייסה $300 מיליון רק השנה, כדי לסיים את פיתוח התהליך שלהם וכדי לבנות מוצר פרמנטציה. עכשיו, הדרך לשוק, כמו שכבר אמרתי לפני, בדרך לשוק יש חסם מאוד גדול, שקוראים לו ה-FDA, אבל לשמחתנו הרבה, ה-FDA במהלך השנים האחרונות אישר 4 רכיבים מרכזיים לשימוש במזון, אותו למוגלובין מסויה של Impossible Food, למטרות colors and flavors, אותו חלבון פרה של Perfect Day, ועוד 2 רכיבים להמתקה שנמצאים בסטיביה ומייצרים אותם עכשיו בשמרים, בשמרי אפייה, סחרומייסיס סרוויסיה, בתהליך מאוד בטוח. יש לא מעט חברות שכרגע בתהליכי פיתוח של מוצרי פרמנטציה, אבל נשאלת השאלה, איך אנחנו כחברות ביוטכנולוגיה מתמודדים עם העלויות שנדרש מאיתנו להגיע אליהם. תקשיבו, להתחרות בחלב זה לא דבר פשוט. חלב זה דבר ממש ממש זול. אני יכולה גם לומר לכם שלהתחרות בתמציות צמחים זה מאוד קשה, תמציות צמחים וחקלאות, זה לא כזה יקר, ואנחנו צריכים לעמוד בו בפני כוחות שוק מאוד משמעותיים. אבל לשמחתנו הרבה, יש לנו את המדע לצד שלנו. והיתרון של טכנולוגיות פרמנטציה על פני חקלאות, היא שאנחנו יכולים לעשות מדע ממש ממש מהר. הרבה יותר קשה לגרום לפרה להגביר את תנובת החלב שלה, או לגרום לאותם סטיביה לייצר יותר מולקולות ממתיקות בצמח. אבל אנחנו יכולים לרתום את כל הידע שנצבר במהלך השנים האחרונות, בפיתוח זנים, בהנדסה מטאבולית, בהנדסה גנטית ובתחום הפרמנטציה, כדי להוריד משמעותית את העלויות של אותם רכיבי מזון שאנחנו מתכננים.
אני רוצה לעבור ולשוחח על משהו מאוד, מאוד, שהוא כאילו מאוד ברור לכולנו היום. אנשים לא רוצים חומרים מלאכותיים בתוך האוכל שלהם. זה בא לידי ביטוי בכל התחומים. אנשים לא רוצים לא חומרים משמרים, ולא כל מיני שמות על התוויות שהם לא יודעים לקרוא. ואני רוצה לתת דוגמה מאוד, מאוד עכשווית, וגם מאוד יפה, לאיך כוחות שוק יכולים לדחוף עולם שלם שזה עולם הפרמנטציה קדימה, שזה עולם הפרמנטציה קדימה. אז יש בלוגרית ניו יורקית מאוד מפורסמת, שקוראים לה Food Babe. יש לה בלוג כזה, קוראים לה וני הרי, והיא כבר הרבה מאוד שנים עוסקת, היא פשוט משחיתה את תעשיית המזון האמריקאית. היא יכולה לקחת איזשהו מוצר, ופשוט לקטוש את הרשימת הרכיבים שלו לגזרים. לפני כמה שנים, בערך 5 שנים, היא שמה לב לדבר מאוד מאוד מוזר. ברגע שהיא לוקחת מוצר אשר יוצר על ידי אותו היצרן, אבל השוותה את הגרסה האמריקאית לגרסה האנגלית של בדיוק את אותו המוצר, קודם כל בגרסה האמריקאית תמיד יהיו יותר רכיבים, ותמיד יהיו רכיבים שהם רכיבים מלאכותיים. אז יש כאן לדוגמה את דוריטוס, את קווייקר, גם אני כשראיתי את זה חשבתי לעצמי, כאילו מי צריך צבעי מאכל מלאכותיים בתוך קווייקר, אבל יש פה רד 40, אלור הרד, צבע מאכל אדום. מיץ תפוזים, ילו 5 וילו 6 לצבעי מאכל מלאכותיים, אין אותם בגרסה האנגלית, ויש אותם בגרסה האמריקאית. אז אותה פוד בייב החליטה להתלבש על אחד ממוצרי המזון הכי נמכרים בעולם, שהוא מק אנד צ'יז של חברת קראפט. אותה מאוד עצבן, שבגרסה האנגלית, צבעי המאכל הם צבעי מאכל טבעיים, פפריקה בבית הקרוטן, אבל בגרסה האמריקאית יש צבעי מאכל מלאכותיים. היא לקחה את זה והיא פתחה באיזשהו קמפיין אונליין, קמפיין ברשת, והיא הצליחה להשיג למעלה מ-350,000 חתימות של אנשים בארצות הברית, שדרשו מקראפט, שהיא חברת ענק, להחליף את צבעי המאכל המלאכותיים באותו מוצר במק אנד צ'יז, בצבעי מאכל טבעיים. עכשיו, את הסיפור הבא, אני שמעתי מאיש שהוא אחד מהאנשים הכי חשובים בתעשיית רכיבי המזון בעולם. הוא סיפר את זה לי ולשותף שלי חלים, כשהוא ביקר אותנו כאן בפיטולון ביוקנעם. למה זה גרם? קודם כל זה שיגעת קראפט לחלוטין, אבל זה גרם לדבר נוסף. קראפט לקחו את המשימה על עצמם, והם החליטו שהם משנים והם מורידים את צבעי המאכל המלאכותיים מאותו מק אנד צ'יז. אבל מה קרה? יש לנו פה מוצר שנמכר בטונות על גבי טונות. מיליון קופסאות ביום, פס תעשייתי ענק שצריך להחליף את כל הצבע בו לצבע טבעי. מה קרה? הם בחרו בצבע טבעי שנקרא אנטו, אנטו מופק מזרעים של צמח שנקרא ביקסיה. קראפט פשוט שתתה את כל מאגר הנאטו שבעולם. למה זה גורם? לעלייה מטורפת בביקוש. ברגע שהביקוש של הנאטו עלה, קודם כל לא נשאר לחברות הגדולות, בגלל שקראפט היא כזאת ענקית, הם מכרו לה את המלאי שלהם, לא נשאר להרבה חברות אחרות, לא נשאר את אותו הנאטו שהם היו צריכים. עכשיו, האנשים מתעשיית הגבינות, שמאזינים לי יודעים, הנאטו זה הצבע המאכל טבעי של הגבינות הצהובות שלנו. זה צבע שנצרח בכמויות בכל העולם. ואז אותו איש אמר שצבעי מאכל טבעיים, יש להם פשוט את הכוח להיות ה-sourcing nightmare. ברגע שקראפט יצאו בביקוש כל כך משמעותי, המחיר עלה, לא היה ניתן למצוא שום הנאטו בשוק, אותן חברות ענק פשוט שתו את המלאי, אמרו למגדלים באפריקה ובדרום אמריקה, תגדלו לנו עכשיו כמויות ענקיות של הנאטו, בשנה שאחרי הייתה כמות אדירה של הנאטו, נתקיעו עם המלאים שלה, המחיר ירד, מה שרק בא להדגים כמה תנודתיות מחיר יש במוצרים שנשענים על חקלאות. עכשיו, אם אנחנו כבר מדברים על צבעי מאכל,
הטבלה הזו בעצם באה להראות עוד דבר נוסף שאנחנו מתמודדים בו בתעשיית המזון, וזה התנאים הלא פשוטים שצבעי המאכל שלנו רואים. זאת אומרת, תיארנו בהתחלה את הגלידה, הגלידה צריכה לעבור פיסטור, הצבע צריך לעבור פיסטור, יש לנו צבע שצריך להיות יציב גם במיצים, ב-pH נמוך, גם בגלידות מבוססות חלב, שזה pH גבוה בכלל, שצריכים לעבור תהליך של חימום, שצריכים לעבור פיסטור ביחד עם אוכל, אז פעם אחת הם מפוסטרים ביחד עם המשקה, פעם שנייה הם מפוסטרים ביחד עם החלב, כל סביבה כזאת, בשביל אותה מולקולה מסכנה, בשביל אותו פיגמנט מסכן, היא שונה לחלוטין. ואנחנו כאן נתקלים בסיטואציה שיש עולם שרוצה רכיבים טבעיים, אבל אותם רכיבים טבעיים הם לא מספיק יציבים כדי לעמוד בתנאים הקשים שמביאה איתם תעשיית המזון. בתעשיית הבשר החלופי אפשר לראות שלא רק שאנחנו מתמודדים עם בעיות כאלו של, של, של תנאים, גם היה מאוד מאוד קשה לייצר צבע, לייצר את הצבע שרוצים לאותו אוכל, אך ורק מצבע אחד. אז דווקא כאן, דווקא במוצרים האלה שהתווית שלהם אמורה להיות הכי ברורה, פתאום מוצאים מיץ תפוחים, מעורב עם מיץ סלק, מעורב עם בית הקרוטן, מעורב עם עוד כל מיני מיצים, וזה בעצם מוריד את הגמישות שיש לתעשיית המזון בשימוש בצבעים הטבעיים. ומתוך הצורך הזה, קמה פיטולון. פיטולון, שזו החברה שאני הקמתי ביחד עם חלים ג'וברן, המייסד שותף שלי, וחממת טרנדליינס. החברה הוקמה בשנת 2018. היא בעצם הוקמה על בסיס טכנולוגיה שהוא הומצא במכון ויצמן. הממציא של הטכנולוגיה הוא גם מייסד שותף בחברה שלנו. ובעצם אנחנו מייצרים צבעי מאכל טבעיים בטכנולוגיה שאיננה מבוססת על חקלאות. איך אנחנו עושים את זה? אנחנו במעבדה של אסף אהרוני במכון ויצמן גילו את המסלול הביוסינתטי שבאמצעותו הסלקים מייצרים את הצבע הסגול שלהם. עכשיו, את אותו מסלול, את אותם גנים, סינתזו והכניסו לתוך שמרי אפייה. שמרי אפייה כמו שאתם ואני יכולים לקנות בסופר. זאת אומרת, בטוחים מאוד. ואז הם ראו, הם צפו בתופעה מאוד יפה, שלא רק שהשמרים ייצרו את אותם צבעים, הם ייצרו בדיוק את אותם פיגמנטים, גם, ובצורה טובה ויעילה, השמרים באופן ספונטני הוציאו אותם אל מחוץ לתאים. זאת אומרת, הם ייצרו אותם, יפרדו מהם, וככה בעצם נוצרה סיטואציה שאנחנו מקבלים תמצית של פיגמנטים טבעיים, בלי צורך. לא בחקלאות, לא באיסוף אותם תוצרי חקלאות, לא בקטישה שלהם, לא במיצוי של הצבע, בלי תהליכים כימיים. השמרים בתהליך טבעי של פרמנטציה, של הצסה, מקבלים מאיתנו סוכר, הם כבר קיבלו מאיתנו את היכולת לייצר את אותם פיגמנטים, הם מייצרים את הצבעים בשבילנו, מקור הפחמן שלהם הוא סוכר פשוט, והם משחררים אותם ליצירת פשוט נוזל צבוע עם צבע. עכשיו, אותו נוזל הוא לא מכיל בכלל שמרים, זאת אומרת שהשמרים הם לא חלק מהמוצר הסופי, ואנחנו נמצאים עכשיו באיזושהי סיטואציה, מבחינה מסחרית, שהיא מאוד נוחה. יש לנו שמרים שעושים את העבודה בשבילנו, אנחנו לא צריכים למצות את הצבעים. השלב הבא היה גם לראות שהצבעים האלה בכלל מתפקדים בתוך אוכל, כי אנחנו יכולים לעשות את כל הצבע שאנחנו רוצים בצורה הכי זולה. אבל אם בשורה התחתונה הם לא יעמדו באותם תהליכים תעשייתיים, אנחנו לא נוכל להשתמש בהם, אז למה זה טוב? עכשיו, לא רק שהצבעים הם מאוד יפים, הצבעים הם גם מאוד בריאים, תמצית סלק נמכרת גם כתוסף תזונה, והיא הוכחה כמועילה לבריאות במגוון רחב של תחומים. זאת אומרת שיש לנו כאן איזשהו שילוב שבין מערכת ייצור יעילה, ייצור של רכיב מזון שהוא נדרש בתעשיית המזון, אשר הוא גם יכול לקבל אישור רגולטורי בדומה לכל התקדמים שהיו לפנינו, הוא גם יוצר בכדאיות כלכלית וגם יש לו איכות מצוינת. היכולת שלנו בעצם למפות גנטית את
את היכולות של הצמחים לייצר את אותם בטא-ליינים, גם מאפשרת לנו לעשות עוד דבר אחד נוסף. והיא בעצם לייצר בטא-ליינים מכל מיני צבעים. אנחנו עושים את הסגול של הסלק, אנחנו מייצרים את הצהוב של הסברס, ובעזרת בעצם שני קווי ייצור הדירים אלו, אנחנו יכולים לייצר את כל הקומבינציות שביניהם, ובעצם להגיע ל-70% מנתח השוק של צבעי המאכל. אז הבטחתי לכם שהצבעים שלנו גם צובעים אוכל, והם לא רק נראים יפה במבחינות, ובאמת ניתן לראות שאנחנו מסוגלים לייצר בצורה מאוד יעילה צבענות מזון, וגם בצורה שהיא מאוד כדאית כלכלית, לא רק מהסיבה שאתם חושבים עליה. אנחנו ראינו לנו בפיטולון תופעה שהיא לא פחות ממדהימה. אנחנו מצאנו שכאשר מייצרים את אותם פיגמנטים בעזרת שמרים ולא מסלק, הם גם הרבה יותר יציבים. זאת אומרת, העמידות הטרמית שלהם, העמידות שלהם לתהליך היא משמעותית גבוהה יותר ברגע שאותם פיגמנטים מוצרים מפרמנטציה. ואתם יכולים לראות כאן דוגמאות טובות, דוגמאות שבאמת יכולות לייצג את העמידות של אותם, של הצבעים שלנו, לתנאים תעשייתיים. מצד שמאל אפשר לראות מוצר שהוא אחד המוצרים הכי, הכי, הכי נדרשים בשוק המזון, The Red Velvet Cake, שזאת עוגה בצבע אדום חזק, שעדיין לא הצליחו לייצר בעזרת צבעי מאכל טבעיים. כמובן שהצבעים שלנו לא מכילים לא סוכרים ולא שומנים, והם בעצם הצבע הטבעי ביותר והנקי ביותר שקיים היום בשוק. לפעמים אנחנו לא רוצים להודות בזה, אבל חקלאות היא מזהמת. היא מזהמת כי היא תופסת לנו שטחים, היא תופסת אדמות שיכולות לשמש למגורים, היא תופסת אדמות חקלאיות שאפשר לגדל אותן לצורך לשימוש באוכל. היא צורכת הרבה מים, וגם כל תהליך הזריעה, השינוע של האוכל, הוא תהליך שהוא מזהם. אנחנו בעצם יכולים בעזרת הנגשה של הטכנולוגיה שלנו, שהיא טכנולוגיה ברת קיימה, לצמצם באופן משמעותי גם את הקרבון פוטפרינט, את טביעת הרגל הפחמנית בעולם, על ידי שיפט של תחום שלם בחקלאות לפרמנטציה. יש לנו אימפקט, יש לנו את הפוטנציאל לעבור אימפקט מאוד משמעותי על תעשיית החקלאות גם. אז רק לסיכום קצר, יש לנו כאן, לפחות במקרה של פיטולון, יש לנו כאן טכנולוגיה שמאפשרת לנו להביא מוצרים בטכנולוגיית ברת קיימה, באיכות בלתי מתפשרת, בריאים, תוצאה של פרמנטציה של שמרי אפייה, ובאמת אנחנו רואים שאנחנו מבססים את הפרמנטציה גם כמנוע לייצור צבעי מאכל. יש לנו קבוצה של משקיעים שעומדים מאחורינו שהביאו אמון גם בנו וגם בטכנולוגיה שלנו. פיטולון גייסה למעלה כמעט 6 מיליון דולר בשנים האחרונות מקרנות ממשלתיות וממשקיעים פרטיים. וכמובן שפיטולון זה לא רק אני וחלים, יש מאחורינו גם צוות נפלא של מדעניות ומדענים נפלאים שעושים עבודה נהדרת. ואם אתם, אנחנו מחפשים מהנדסי מזון טובים תמיד, ואנשים טובים שיצטרפו אלינו, אז אתם גם, אז אם יש כאן מישהו שככה מסיים תואר ראשון, שני או שלישי, אתם מוזמנים ליצור קשר. אנחנו רוצים גם, אני רוצה גם לציין את כל השותפים הנפלאים שלנו, ואני רוצה גם לדבר מילה אחת, ככה ממש בסוף על העתיד. התפקיד שלי בחברה, אני ה-CTO של החברה, אני אמנם אחראית על הפיתוח הטכנולוגי, אבל אני גם אחראית על הפיתוח הטכנולוגי העתידי של החברה. איפה אני חושבת שהעתיד נמצא? חלק מהתפקיד שלי בעולם כממצאים טכנולוגיים ומובילים טכנולוגיים, זה לקבוע מהו המוצר הבא, לא רק מהם המוצרים של היום, אלא גם איפה העתיד. ולשמחתי הרבה, אנחנו חיים בעולם שבו אנחנו יכולים גם לתעל בשבילנו טכנולוגיות שהן לא קשורות למדעים שלנו, למדעי החיים, אלא טכנולוגיות כמו ביג דאטה או AI שיעזרו לנו
לפתח את המוצרים שאנחנו נצטרך, לא, שאנחנו לא צריכים עכשיו, אלא שאנחנו נצטרך עוד 10 שנים. אנחנו משתמשים בכלים האלה, כאן לא, ואני בטוחה שגם בחברות אחרות. וזהו, אני רוצה לסיים אפילו בלי לדבר בשקופית הזאת. ואני רוצה להודות לכולם, לכל מי שהצטרף והשתתף. תודה רבה, טל, זה היה מרתק. אני מזכירה שההרצאה מוקלטת והיא תעלה לערוץ היוטיוב שלנו בהמשך, אז אתם מוזמנים להירשם כמנויים לערוץ ולקבל את זה שם. יש כאן כמה שאלות. מי ששאל שאלות, אם אתם רוצים לשאול בקולכם, זה גם אפשרי, אם לא, אז אני אקריא. רגע, היו כאן שאלות שפספסתי. יורם? יש שאלות מדהימות. כן, יורם, אתה רוצה להציג את השאלה שלך? קודם כל, טל, תודה, כל פעם כיף לראות אותך בחדש. יורם היה מנחה של המאסטר. קורה, כן. בעבודותיי, מה שנקרא. שתי שאלות, האמת. קודם כל דיברת על, לא זה היה ביות, בית היה חברה שנייה, נדמה לי. אין פה בעיה של GMO? אז יש GMO זה לא מה שהכרנו. בשנים האחרונות, גם ה-FDA וגם ה-EFSA בעצם עזר לנו לתעשיית המזון להגדיר מה זה GMO ומה ההבדל בין non-GMO ומה זה GMO free. אז אם ניקח לדוגמה כ-case study את המוצר שלנו, של פיטולון, אנחנו בעצם מייצרים, אנחנו גורמים לשמרים שלנו לייצר את אותם צבעים על ידי הנדסה גנטית, אבל בגלל שהצבעים מופרשים באופן ספונטני מהשמר, ואנחנו אחר כך מפרידים את השמרים מהמוצר הסופי, אז המוצר הסופי לא מכיל שמרים והוא גם לא מכיל DNA מהונדס. לכן בהקשר הזה, המוצר שלנו הוא GMO free. עכשיו, סביב זה, גם חברות אחרות ביססו את האסטרטגיה הרגולטורית שלהם. לדוגמה, אותו חלבון הים, אותו חלבון מוצס של Impossible Food, מופרש החוצה מאותו פיץ' הפסטוריס, הוא לא חלק שמר הוא לא חלק מהמוצר הסופי, ובעצם ברגע שלא השמר ולא ה-DNA שלו הם חלק מהמוצר, המוצר אינו מוגדר כ-GMO, ואותו אורגניזם מוגדר כ-processing aid, כאיזה ריצור. הבנתי, אז הפרדה פיזית, בסדר גמור. ושאלה שאני לא יודע אם אותה ראשון בפורום הזה, אם יש יותר פרטי אחר כך, אם תרצה לענות לי, במה אתם מאכילים את השמרים? שלכם, בסוכר? או שזה בגדר לא בפורום הזה, או לא בכלל? אני יכולה לומר לך שהשמרים שלנו אוכלים אך ורק חומרים שהם בעצמם מאושרים לשימוש במזון. אוקיי, תודה. אנחנו מציסים את השמרים במצב שאנחנו יכולים לשתות בעצמנו. לכל המוצרים שלנו, לכל הרכיבים בתוך מצע הגידול יש E-number, והם כולם בטוחים לשימוש. טוב, תודות. ושוב, כיף לראותך. תודה רבה. ברק, האם יש הבחנה בין מזון מהונדס גנטית בפני עצמו, כמו חיטה שעמידה לראונדאפ, לבין מזון שיוצר על ידי אורגניזם מהונדס? אבל מה שהאדם צורך לא שונה מבחינה כימית מהמזון המסורתי. סימן שאלה, האם שניהם נחשבים GMO? אז כמו שכבר אמרתי, האורגניזם שלנו הוא בעצם נחשב כאיזה ריצור, בגלל שהוא לא חלק מהמוצר הסופי. לעומת זאת, אם ניקח לדוגמה צמחים מהונדסים, אז חיטה מהונדסת, אשר בה הצרכנים אוכלים גם חלקים של החיטה, ולכן גם צורכים את החיטה עצמה, היא נחשבת כמוצר שמהונדס גנטית. אבל זה לא המקום שאנחנו נמצאים בו. אנחנו בעולם שהוא GMO free, והוא לא מהונדס גנטית. המוצרים שלנו, למרות שהם בעצם מיוצרים על ידי אורגניזמים מהונדסים גנטית, הם לא. עכשיו, אנחנו היינו גם צריכים לעבור כברת דרך כדי להגיע לזה, כי היינו צריכים להוכיח אנליטית, כימית, שהפיגמנטים שאנחנו מייצרים, הם בדיוק הפיגמנטים שמייצרים הצמחים. רק ככה בעצם הערכה הרגולטורית שניתנה לחברה, העריכה את החברה כחברה שמייצרת צבעי מאכל טבעיים. זאת אומרת, היינו צריכים לעבור כאן איזשהו תהליך גם בעצמנו. הרגולציה לא מקלה עלינו, היא מקשה עלינו.
יש כאן שאלה, האם לא נדרשת חקלאות כדי לגדל סוכר, והאם את יכולה להתייחס להתנגדות למזון מהונדס גנטית? אז אני אתייחס לשתי השאלות. קודם כל, סוכר הוא אכן אחד מאבני הבסיס של הפרמנטציה, וכן, אנחנו משתמשים בסוכרים כדי לגרום לשמרים שלנו לגדול ולייצר את החומרים שלנו. סוכר הוא אחד החומרים הכי זולים והכי נצרכים בעולם. מבחינת עלויות, העלויות של סוכר הם חיים וחיפס לעומת העלויות של המוצרים שלנו. עכשיו, זה נכון שאנחנו משתמשים בסוכר, שהוא תוצר חקלאי, אבל בעצם היתרון בר הקיימה של החברה שלנו, בזה שאנחנו משחררים שטחים שבדרך כלל היו משמשים לגידולים חקלאיים, לצורך תעשיית צבעי המאכל הטבעיים, בעצם עושה שיפט למאזן הפחמן, ואנחנו במאזן פחמן חיובי. ככה שמבחינה ברת קיימה, אנחנו בצד החיובי והמאוזן של המפה. מבחינת מזון מהונדס גנטית, אני לא חושבת שהרבה אנשים יודעים, אבל למעלה מ-90% מהגידולים החקלאיים המרכזיים בעולם, שזה סויה, חיטה, תירס וסוכר, הם בכלל מהונדסים גנטית. וכרגע כל תשתית המזון האנושית מושתתת על חקלאות שמבוססת על הנדסה גנטית. כנראה שכוח הנסיעה של כדור הארץ לא מאפשר לנו להכיל כל כך הרבה אנשים בכל כך הרבה אוכל, אם לא היינו נעזרים בטכנולוגיה כדי לעשות זאת. אני חושבת שההנדסה הגנטית מוכיחה את עצמה, אני לא חושבת שהיא מסוכנת יותר מהשבחות חקלאיות שמבוצעות גם ככה, וגם לא משיטות למות הגנזה, זאת אומרת, ליצירת כל מיני מוטנטים שלא בהנדסה גנטית, שמבוססות על כל מיני מוטציות אקראיות שאנחנו משרים במיקרואורגניזמים. לכן מבחינתי, GMO הוא לא מפחיד. ואנחנו גם לא נוכל להתקדם קדימה בלי זה, וגם לא נוכל להיות ביוטכנולוגים בלי זה. תודה. אני חושבת שאין עוד שאלות. יש שאלה של יסמין. האם אתם יכולים להתאים כל גוון בין סגול לצהוב, וגם נראה לי שהיא רוצה פרטים נוספים, זה אולי בפרטי. יסמין, את רוצה להגיד? השאלה הייתה אם אתם יכולים להתאים כל גוון בין סגול לצהוב. התשובה היא כן. יש לנו שני קווי ייצור, קו ייצור סגול, קו ייצור צהוב, ואנחנו מסוגלים בעצם להגיע לכל הגוונים שביניהם, כתום, אדום, כל מיני גוונים של אדום. מבחינת מחירות, החברה כרגע בתהליכי פיתוח, אנחנו עוברים גם תהליך של רגולציה, אבל אני אשמח אם תצרי קשר. מייל שלי זה tal@strudelfitolo.com. אני יכולה לשאול את השאלה? אולי לא קשורה? סליחה? ננסה? כן. כשמדברים על הדפסה של המבורגר או דברים, הדפסה התלת-ממדית, מה הכוונה? זה דבר סוג של הנדסת רקמות, שזה גם ענף. זה משהו שאני לא מצליחה לתפוס את זה. סדבת בסניון, אני לא יודעת אם תל יכולה לענות, אבל בואי, תנסי. אני אשמח לענות לך. אני מאתגרת. קודם כל, יש חברה ישראלית שקוראים לה Redefine Meat, שהיום הכריזה שהם גייסו כמעט 30 מיליון דולר, ו-Redefine Meat, בעצם הטכנולוגיה שלהם מבוססת על יכולת לקחת את אותם חלבונים מצמחים, ובעזרת שיטת ייצור מאוד מהירה ומאוד הדירה, לייצר מבנים של חלבונים שלא יכולנו לעצור לפני זה. זאת אומרת, בעזרת יצירה של שכבות מאוד עדינות של חלבונים, שמעורבבים בזה גם צבעי מאכל טבעיים, שמעורבבים בזה גם שומנים לבנים שנותנים איזשהו מראה של, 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 של שומן בשר, הם מצליחים לייצר מרקם שלא הצלחנו לייצר לפני בתעשיית המזון. זאת אומרת, הם בעצם חברה שיש לה מכונות, שיש לה טכנולוגיה שהיא יותר קשורה לטכנולוגיה מכנית, להזרקה, לטכנולוגיה שהיא קשורה למחשוב, לתכנות.
הם בעצם... אבל מאיזה חומרים? החומרים הם לא אותם חומרים ש... למשל, את משתמשת או מגדלת אותם? אלה בדיוק אותם חומרים, רק שהם משתמשים בטכנולוגיה הייחודית שלהם לייצר מרקמים וטקסטורות שמאפשרים, לדוגמה, לייצר סטייק, או מרקם של סטייק. כן. דניס, אתה רוצה להציג את השאלה שלך? תודה רבה. הרצאה מרתקת. בבקשה. כן, שלום לכולם. אני רוצה להציג את עצמי. אני יזם, סיימתי מקווה ישראל, אבל יזם מתחום של רובוטיקה, פינטק, ולאחרונה השתתפתי בהאקתון של רפאל בעניין של דרונים. אז נושא של ייצור, גם בעניין של סמארט סיטי, הייצור של אוכל בתוך העיר, עד כמה היא אפשרית היום מבחינה של הדפסת אוכל אישי לבן אדם? בבקשה, אם יש תשובה. אז תודה על השאלה. זה לא החברה, אני לא עוסקת, אנחנו חברה שעוסקת במחירות לצרכן וגם לא בהדפסות של מזון. אני כן יכולה לתת אינדיקציה לזה שכוחות השוק דוחפים לשם. וזה באמת התבטא בהשקעות שפורסמו היום של Redefine Meat, בהנפקה של עוד חברה ישראלית בתחום הזה שקוראים להם סייבורית. יש את אלף פארמס שהתחילה בטכניון, כמובן, אצל פרופסור שולמית לבנברג. אלף פארמס שהתחילה בטכניון, ובאמת הטכנולוגיות האלה הולכות לכיוון של ייצור מקומי, וקהילתי, ולא ייצור גדול במפעלים בפרברים, מה שנקרא. השוק הולך לשם. כי בעצם יש עכשיו גם בעניין של פינטק, כל העניין של קראוטפנדינג, שבעצם מאפשר לקהילות לקנות מפעל קטן, מקומי, שיכול לייצר אוכל ובעצם גם לשלוח. זה אפשרי כאילו? אני חושבת שבדומה לסיפור עם המק אנד צ'יז, ברגע שהצרכנים רוצים והשוק דוחף, הכל אפשרי. תודה. תודה רבה. רותי, אני יכול להגיד, אין לי שאלה, אבל אני רק רוצה להגיד לטל, זו הייתה הרצאה מאוד מאוד בהירה ומדהימה, היא פשוט שכנעה אותי שזה הדבר, למרות זה שאני מלמד חלק מהדברים. אז מי שמקשיב שנת הלימודים, הרשמה לשנת הלימודים הבאה נפתחה, אז תשלחו את ה... עכשיו אנחנו בשלב הפרסומות, אז כל מי שרוצה זה פרסומות. לא, אני רציני, כשהתחלתי ללמד מיקרוביולוגיה של מזון, אז היה מין משהו כזה ביזרי כזה, זה כאילו לייצר מזון, והיום זה תחום מאוד מאוד חם, וטל הציגה את זה בצורה מאוד מאוד יפה. אני חיה את החלום, אני עושה את כל מה שצריך לעשות. רק דיברו, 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 ועכשיו אנחנו באמת עושים, וזה נפלא. נפלא, נפלא. אז אני מצטרפת לברכות, ויש כאן הרבה תודות בצ'אט, ושאלה אחרונה של דור, האם התהליך... האם התהליך שאתם מבצעים מוכיח את עצמו כדאי כלכלית לעומת תהליכים אחרים? התשובה היא כן. כן. מעולה. אז אני תסתכלי רגע פה על הפידבקים כדי שיהיה לך נעים. תודה, תודה רבה. אני מזכירה, ההרצאה תועלה ליוטיוב בהמשך, אתם מוזמנים לעקוב אחרינו, וגם אני מזכירה למי שלא רשום אצלנו במאגר, תעדכנו אותנו מהפרטים שלכם כדי שנוכל להיות בקשר. המון המון תודה, טל, והמון תודה לכם, היה לנו כיף להיות איתכם. לילה טוב. תודה לכל כולם.